ליבוש, אני יודעת שעכשיו ממש ממש לא נעים לך, כי את בדיוק הוצאת עכשיו שן ראשונה, וזה מרגיש ממש כואב, כאילו זה סוף העולם. ואני רוצה להזכיר לך שזה רק בגלל שאת מפתחת עכשיו יכולת חדשה, שזה ללעוס. ואת יודעת שללעוס זה יכולת רק של אנשים גדולים, לא של תינוקות. אז אפילו שעכשיו ממש כואב לך וזה מרגיש סוף העולם, תדעי לך שאני יודעת שאת בסך הכל צריכה גם לשמוח בסוף, כי זה רק מראה שאת גדלה. אפילו שזה ממש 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 כואב שצומחת שן ראשונה. אבל זה רק בגלל שהגיע הזמן שלך לגדול. אז תדעי לך שאני עוטפת אותך ממש, ואני יודעת שממש כואב לך. אבל אני יודעת שזה משמח, אני ממש שמחתי. למרות שזה כואב לך, כי אני יודעת שאת רק גדלה. זה סימן שאת גדלה, זה סימן טוב. אפילו שזה נראה סוף העולם. אני מקווה שהועלתי במשהו. אני איתך בכיוון.